טוב, אני לא רגע תשומת לב. אין לנו הרבה זמן, 5 דקות, ואני לא רגע. חבר'ה, פה אתם רואים איך נראים הפסלים שהם גדולים. אני לוקח אותם כשדיברתי על גפן, למטה אתם רואים גפן גדולה. לפני שאני נותן את המכה הראשונה, באומנות אני יכול להגיד לכם כמה היא תעלה. פה אתם רואים את הזוג על האופניים. זה ברונזה. זה ברונזה, זה פטינה מזריזה, זה ברונזה. למטה ראיתם את האורגינל. פה אתם רואים איך נראים הדברים כשהם גמורים. זה למשל פסל שלקח ל5.5 חודשים של עבודה. הפסל הזה אני מאוד מאוד אוהב אותו, אז אל תשאלו גם מול... אפילו... זה משכנתה לא תעזור לכם לגמור את זה. חבר'ה, אין מה לעשות. זה משהו שאנחנו מוכרחים להפנים אותו, אבל גמרתי את הפסל, למדתי אותו פה, ורק חצי שנה אחר כך חשבתי כמה אני אבקש בשביל זה. וכמה ביקשתי. עוד מה שאתם רואים פה, ואני אוהב להגיד את זה לכולם, יש פה המון יצירות של מנשה קדיש. הוא היה חבר טוב שלי, ואנחנו בילינו המון המון שעות היה ביחד, ב10 השנים האחרונות של חייו. יש פה המון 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 תמונות שלו. היה איש מאוד מאוד לארג', ואני מוכרח תמיד לקבוצות להזכיר את שמו. זה בדיוק מה שיש פה, אני אשמח לשמוע שאלות. זה גוטמן. זה גוטמן. של קדישמן זה כולם אורגינליים, של גוטמן לצערי הוא מת, זה לא אורגינל, זה ליטוגרפיות. כמה מחר את הפסל לסיניה? הפסל לסיניה, הפסל נבגר, פסל כזה ביציקת ברונזה. יש אחד בירושלים בממילה בתערוכה, יש אחד פה למטה ביקב בהשאלה, ופסל אחד מיציקת ברונזה נסע לסין ב100,000 שקל. ברונזה. זה יעלה אולי פי 4, אולי פי 5. ברונזה. זה היה ביציקה. אבל מי שקונה הוא יודע. הוא יודע בדיוק, הוא יודע. תראו, יש פה פר, אתם רואים את הפר הזה, מושכימה. זה פר. עשיתי 7 יציקות ברונזה ממנו. הפר הזה 2 נסעו לארצות הברית, 4 יש פה אצל הספנים בארץ. זה האחרון שנשאר מתוך 7. איפה האורגינל? בא איש עסקים טורקי, והתחיל לספור הרבה הרבה כסף, ולקח את האורגינל. אבל ממנו אני מקבל את האישור לצקר, כי אם את קונה מחר אורגינל, שאני לא עושה יציקה, אני צריך לבקש ממך רישות לצקר. זה בדיוק הנקודה. אתה יכול. אם את נותנת לי רישות. בדרך כלל אני יוצא לפני שאני מבקש רישות. הטורקי נתן לך אישור? מה? הטורקי נתן לך אישור? מה? כן, כן, אני אומר, קיבלתי אישור לצקת 7 יציקות, הוא קנה את האורגינל. אני אחר כך גם הרסתי את האימום, ניסרתי את האימום שאף אחד לא יעשה דבר כזה. טוב, אנחנו צריכים לסיים. יש לך רגע. יש לך רגע. יש לך רגע.